פרשת בשלח, הסיפור המרכזי הוא קריעת ים סוף בשעה טובה, במזל טוב, ירדו המים ונולד עם. הסיפור הזה של לידה במעבר דרך מים הוא לא רק סיפור בביולוגיה, הוא גם סיפור בתרבות, בהרבה מאוד תרבויות. מעבר משמעותי בחיים, לידה מחדש, מיוצגים דרך מעבר במים, ואצלנו, יעקב, כשהוא הולך לקבל שם חדש, כשהוא הולך לקבל סטטוס חדש בחיים, אחרי שהוא היה בן חסות 20 שנה בחרן, והוא הולך להיות עכשיו בעל בית בארץ אבותיו, להתחבר למורשת של אבא ולבוא לגור ביחד איתו ולהמשיך את מורשתו, מה קורה קודם כל? הוא יעבור את מעבר נחל היבוק, מעביר את כל המשפחה ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד עלות השחר, ושם הוא יקבל את השם החדש, ישראל, עם המעבר הזה במים. בני ישראל עכשיו עוברים ממעמד של עבדים למעמד של בני חורים. מאנשים בלי זהות, שמי שמכתיב את הזהות שלהם אלה המצרים, לאנשים שילמדו לצמוח בעצמם, לקבל זהות משלהם, וגיאוגרפית לא היו חייבים לעבור בים סוף. אבל משהו בסיפור אמר שכך צריך להתחיל המסע. קודם כל, המעבר הזה במים, וזאת הלידה של עם ישראל. הסיפור הזה של לידה הוא כמובן תמיד חגיגה אדירה. הלידה קשה, זה מפחיד, זה לא פשוט. מה יהיה? תמיד יש איזה פחד גדול. אבל בסופו של דבר, כשהכל בסדר ויש לידה, זאת חגיגה וזאת שירה וריקודים. וזה מה שיש לנו כאן. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ויאמרו לאמור, השיר על אדוני, כי גאו גאה, סוס ורוכבו, רמה בים. ואם משה ובני ישראל שרים, מרים מגדילה לעשות, ומוציאה את התוף, וריקודים, ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון את התוף בידה, ותצן כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות, ועכשיו יש לנו שירת מענה, מרים נותנת שורה וכולם עונים, ותן להם מרים, שירו לאדוני, כי גאו גאה, סוס ורוכבו, רמה בים, חגיגה אדירה. ככה צריך, בכל זאת, לידה. ואחרי הלידה, ואחרי החגיגה, מה נשאר? לצמוח, לגדול, לעצב זהות, ובדרך יהיו הרבה מאוד אתגרים, קשיים. הדבר הזה יבוא לידי ביטוי בפרשה שלנו, ובהרבה מאוד מהפרשות הבאות, הספרים הבאים, ולמעשה עד המאה ה-21. בתוך התהליך הזה של הצמיחה, מעבר במים ימשיך להיות סימן למעבר משמעותי. 40 שנה אחרי המעבר הזה, עם של נוודים יהפוך להיות לעם בארצו, ובאותו ירדן שאותו חצה יעקב, יעברו גם בני ישראל, והדבר הזה יסמן את הכניסה של עם ישראל לארץ ישראל, בפרק חדש. וכך גם במסורות הפרטיות של כל אדם ואדם, כשהוא עובר איזשהו טקס משמעותי, מה הוא צריך לעשות? לטבול במקווה. וגם דתות אחרות, הדבר הזה יבוא לידי ביטוי וימשיך כרעיון שלידה זה אירוע חד פעמי, בלתי נתפס. אבל בתוך התהליך הזה של הצמיחה, אדם יכול לפעמים להתמודד עם אתגר, להתמודד עם משבר, ולהוליד משהו חדש בתוך חייו. ובברכה שנצליח לעשות את זה גם אנחנו, נאחל לכולם שבת שלום ומבורך.